צמחה המושבה הטמפלרית. אז הקיסר הגיע הנה, סליחה, וכדי שהגלימה שלו לא תרטב במים, אז בנו לכבודו איזשהו רציף קטן של כמה עשרות מטרים, שיוכל לרדת מהאונייה אל החוף. זאת הייתה הנגיעה הראשונה של משהו שאפשר לקרוא לו נמל חיפה. באותה שנה, 1898, הגיע עוד בן אדם מאוד חשוב, הם לא נפגשו ביניהם, וקראו לו בנימין זאב הרצל. הוא הגיע לחיפה, התאהב בעיר הזו, ומי שרוצה יכול לקרוא בספר שלו אלטנוילנד פרק נפלא על העיר חיפה ועל החזון שלה. איך הוא עומד שם בקצה השני של חיפה, סטלה מאריס, ואומר לחבריו, הביטו וראו, זו ארץ אבותינו. הוא דיבר על האורות של הנמל, עוד לא היה נמל, אבל הוא כבר דיבר על הנמל ועל האורות של האוניות כמו גחליליות ועל הגנים הפורחים מחיפה ועד אקו. כי הוא בדמיונו ראה את מפרץ חיפה לא כמתחם פטרוכימי, אלא כעיר גנים של וילות וגינות וצמחייה וכל מה שהיינו רוצים גם אנחנו. ועוד צעד חשוב נעשה בתולדות חיפה ב-1917/18. אז האנגלים כבשו, שחררו, איך שאתם רוצים, את ישראל מידי האוטומנים, והתחיל כאן שלטון של האנגלים. והגיע הנה עוד אדם חשוב שקראו לו ווינסטון צ'רצ'יל, שר המושבות של אנגליה. והוא גם כן זיהה את הפוטנציאל של חיפה בתור מרכז סחר ימי ושלטוני. באותו זמן, או טיפה אחרי זה, התחילו לעמוד על החשיבות של אוצרות הנפט בעיראק. ואז היה מי שעשה את החיבור הזה. עיראק, חיפה והנמל שיכול לקום כאן, צינור שיגיע לכאן, והנה יש לנו איזשהו קומפלקס שתפור בדיוק לאינטרסים של הכתר הבריטי. ואכן, מתחו את הצינור, יש שני צינורות, אחד זה צינור H, שמגיע לחיפה, חיפה, והשני צינור T, שמגיע לטריפולי. כן? אלה שני הצינורות, ובטריפולי וגם בחיפה, קמו נמלים כדי לקלוט את הנפט ולשווק אותו לאירופה. אבל למה סתם לשווק אם אפשר גם לזקק אותו? אז הקימו כאן את בתי הזיקוק של חיפה. ובאותה זמן, אלנבי קצת אחרי זה, אני דילגתי, סליחה, הרכבת החיג'אזית, חשוב מאוד, הגיע יחד עם הקייזר, הגיע גם המהנדס מייסנר, ומשך מכאן לחיפה את הרכבת החיג'אזית, שחצתה את כל המזרח התיכון והגיעה עד לחיג'אז. וגם היא מילאה תפקיד מאוד חשוב בהתפתחות האזור והצדקה נוספת לפיתוח הנמל. בכל אופן, יחד עם אלנבי הגיעו גם לא רק פרשים, אלא גם מודדים, מהנדסים ואדריכלים, והם החליטו להקים בחיפה נמל. היה ויכוח גדול אם הנמל יקום באזור המפרץ, איפה שהציע אדריכל ריכרד קאופמן, או איפה שהבריטים הקימו אותו באמת ממש בלב העיר חיפה. וניצח האינטרס של הכתר הבריטי, כי היה יותר זול להקים אותו בלב חיפה, למרות שקאופמן הזהיר שמיקום הנמל כאן יחסום את הפיתוח של חיפה, התעשיות הרי ממילא קמו באזור ההוא, ועדיף שהנמל יהיה יותר קרוב לתעשייה. אבל העובדה שהנמל קם כאן, והיום אתם רואים שחיפה כמו ירושלים, עיר ובליבה חומה. לא ירושלים של זהב ונעמי שמר, אלא ירושלים אל החיפה של מחולות, ארובות, מנופים ומחולות. כי השינוי הזה באופי של חיפה התרחש באותה תקופה, ומאז היא הלכה והפכה לעיר סופר תעשייתית. בהתחלה מאינטרסים של הכתר הבריטי, היום מאינטרסים של נסיכים משלנו, כחול לבן. הם גרים אמנם בלונדון, אבל את המפעלים שלהם הם מקימים כאן בחיפה. וזה מביא אותנו לקונפליקט שמאפיין היום את חיפה, בין צורכי הפיתוח של התעשייה, ובין צורכי הנשימה של התושבים וילדיהם. כי חיפה אמנם התפתחה מבחינה תעשייתית, אבל גם היא התפתחה מבחינת אחוזי התחלואה והתמותה. חיפה היא שיאנית התחלואה במדינת ישראל, בסרטן הלימפומה היא אלופת העולם, כן? ואנחנו היום מתמודדים עם התופעות האלה ומנסים לשנות את הכיוון.
ואתם יכולים מפעם לפעם לקרוא ידיעות, לקרוא על אירועים שקרו בבתי הזיקוק וכן הלאה. זה המקום שבו אנחנו נמצאים כרגע. יש כאן בחיפה היום שתי אסכולות. אסכולה אחת, שמייצג אותה עמית, אני ועוד רבים אחרים, שאומרים שהמפרץ הזה סיים את דרכו כאזור תעשייה, והוא צריך לחזור לידי התושבים ולהתפתח כאזור ירוק. הוא גם לא מתאים יותר לתעשייה, כי המגבלות שלו, אתם תראו את זה אחר כך, הוא כל כך צפוף ולחוץ בין עיר הקריות, עיר הכרמל וחוף הים, גם התעשייה כבר לא יכולה לזוז כאן. וכמובן התושבים, שבסך הכל רוצים אוויר, זה לא איזה לוקסוס גדול לדרוש את האוויר הנקי, כן? אז זאת אסכולה אחת, שאומרת שהמפרץ צריך לשנות את פניו. יש אסכולה אחרת, שמאחוריה עומדים כמובן בעלי הון, בעלי אינטרסים, והם אומרים שהתעשייה חייבת להמשיך להתפתח, והם מסבירים לנו גם בהיגיון שלהם. אם אנחנו נוציא מפה את התעשייה, איפה תעבדו, ממה תתפרנסו? ואנחנו עונים להם שבאזור גוש דן, תל אביב, אין בתי זיקוק, אין מכל אמוניה, אין מפעלים פטרוכימיים, ובכל זאת לא חסרה פרנסה. ואז הם אומרים לי, זה ויכוח שקשה לגמור אותו על רגל אחת. אז הם אומרים לי, בסדר גלברט, אבל האוטו שלך נוסע עם הבנזין שלנו. ואני עונה להם שאת האוטו שלי ייצרו בחוץ לארץ, וגם בנזין אפשר להביא מוכן מחוץ לארץ, ולא להביא אותו כאן, לזכך אותו פה, ליצור את כל הפליטות המסוכנות, ואחר כך את רוב הבנזין ממילא לייצא לאירופה. אז אתם רואים, זה ויכוח שמי צודק, תלוי את מי אתם שואלים, כן? אני בנקודה הזו, אמרו לי 15 דקות, אז אני משאיר עוד כמה שניות לשאלות ותשובות אם יש. מפה אנחנו, באיזה שנה עצרנו? 1938? עצרנו, אפילו קצת הסתכלנו קדימה. אוקיי, אז אנחנו תכף נמשיך, תוך כדי הליכה אני אסביר על מה קרה בעצם מיקום המדינה. קצת נמשיך הלאה? כן, לא, עכשיו שאלות, כמובן. שאלה, היית סגן ראש העיר, נכון? כן. המקרה הזה של כל בתי זיקוק, וזה כל זה די חדש, כאילו, אני יודע שזה היה הרבה זמן, אבל זה עושה רעש בתקשורת די חדש. היה מלחמות נגד זה בתקופה שהיית סגן ראש העיר? אני הייתי סגן ראש העיר בין 2003 ל-2008. בתקופה הזו התלבשנו על בתי הזיקוק, אמרנו להם, עד היום אתם בניתם בלי רשות, בלי היתרים, רק מכוח הסכמים עם הכתר הבריטי. אנחנו רוצים עכשיו לעשות תוכנית חדשה שתכניס אתכם למסגרת של כללי התנהגות סביבתיים. והתחילו לעבוד על התוכנית הזו, אני סיימתי את תפקידי ב-2008, ואז התוכנית עשתה טוויסט, ובמקום להסדיר את נושא הסביבה, היא הפכה לתוכנית של הגדלת בתי הזיקוק פי שלוש. ועכשיו אנחנו בעיצומו של מאבק במוסדות התכנון נגד התוכנית הזו להגדלת בתי הזיקוק. באיזה שנה זה עברה ההפרטה? ההפרטה הייתה ב-2003. ב-2003 בתי הזיקוק נמכרו לקבוצת אופר, כן? ומאז בתי הזיקוק נכנסו לתנופה מוגדלת של פיתוח והרחבה. לא רק בתי הזיקוק, יש חיפה כימיקלים, יש דור כימיקלים, יש כאן מתחם, קונגלומרט שלם של תעשיות כאלה, והן מספקות לנו גם את התקלות, גם את התאונות וגם את זיהום האוויר. כן, אם יש עוד שאלה. אתה יכול לרכז את כל הנכסים של משפחת עופר באזור חיפה, מפרץ? לא, את הגדולים, בוא נגיד את הגדולים. ברור שהמזהם מספר אחד זה בתי הזיקוק, מספר אחד בארץ. בתי הזיקוק הם בעצמם תשלובת של כמה מפעלים. זה גדיב פטרוכימיה, זה כרמל אולפינים, יש שם מפעל שמנים, יש שם שורה שלמה של מפעלים וישנו הפצחן המימני. הם כולם הבעיה העיקרית והם בידי קבוצת עופר. אם מותר לי עוד הערה, פשוט שתבינו איך הדברים מתנהלים. אתם מכירים בטח את המונח הון שלטון. אז איך התבצע הפרטת בתי הזיקוק? מי שניהל אותה היה ראש אגף תקציבים באוצר, ניר גלעד. הוא ניהל את המסע ומתן עם משפחת עופר, מכר להם את המפעלים, ואחרי שבועיים הוא עשה סיבוב והופיע שוב כמנכ״ל קבוצת עופר.
עכשיו, זה לא מקרה יחידי, יש מקרים כאלה רבים, אנחנו מנסים להתמודד איתם, עמית בטח מכיר כמה מהניסיון שלו, זו המציאות שאנחנו מתמודדים איתה, וזה מאבק סיזיפי שאין לו, אין לו, אין לו סוף. כן. אולי התושבים פה מכירים יותר את משפחת אופר בתור הסמל החמוד הזה שיש על הקניונים, על הגרנד קניון ועל... לא, זה אופר אחר. משפחת אופר, ישנו סמי אופר מבתי הזיקוק ויולי אופר מהקניונים. זה משפחה, אותה משפחה או? עכשיו, כן, הם היו אחים. אז בואי, הם לא מנותקים, הם אחים. לא, הם אחים, אבל... אותו כנופיה. הם מנותקים, כן. האצטדיון של חיפה, למשל, נקרא אצטדיון סמי עופר. וסמי עופר תרם לאצטדיון בערך 15% מהעלות שלו. השם שלו נקרא על 100% מהאצטדיון, ובאופן היסטורי, בדיוק באותה שנה, ראש עיריית חיפה הצביע בעד התוכנית של הגדלת בתי הזיקוק. ככה דברים מתנהלים, אם זה צריך להתמודד. חשוב להגיד שאם אנחנו מסתכלים, חל איזשהו שינוי לטובה בעיר, לפחות כפי שאני רואה את זה, כמות הפעילויות הקהילתיות והסביבתיות שנוצרה בחיפה בארבע שנים האחרונות, היא, האחוז גדילה של זה הוא אחוז מדהים. המודעות, המודעות היא סדר גודל אחר. היא גדלה בצורה מטורפת. יתרה מכך, בשנתיים האחרונות, אחד הסיבות למה המודעות ממשיכה לגדול וכנ"ל גם הפעילויות גודלות, זה בגלל, אם ניכנס טיפה לפוליטיקה מקומית, הון שלטון זה לא רק נגד הציבור. יש כמה בעלי עסקים וכדומה, מגזרים עסקיים, שפשוט נמאס להם פשוט לספוג את הזיהום של המפעלים הגדולים, והם פשוט התחילו לאט לאט בשקט, פשוט לתמוך בפעילויות קהילתיות סביבתיות. אחד המגזרים היותר חזקים שעוזרים לפעילויות כאלה בנפת חיפה, זה מגזר העסקים הקטנים, עצמאים, שגם נאלצים לסבול מהיעדר תחבורה ומהפסד לקוחות. והמגזר הנוסף שמאוד עוזר ומגיע כל הזמן לטיולים, זה דווקא מגזר ההייטק. אם אנחנו מסתכלים על מתם לעומת אזור הפטרוכימים, באזור הפטרוכימים שיושב על 1,600 דונם, עובדים בדיוק 1,600 איש. במתם שיושב על 400 דונם, עובדים 8,000 איש. עכשיו, הם רוצים להפוך את חיפה לעיר שכולנו חולמים עליה. אז בגלל זה, אני חייב לציין שלא רק הכל נראה שחור, יש שינוי ומודעות לטובה, וזה למה אנחנו מאוד שמחים שאתם נמצאים פה היום, כי אתם תוכלו פשוט לחזור הביתה ולספר על כל הדברים הטובים שיש פה. פלוס אנחנו נשמח אם תגיעו לטיולים. אז עכשיו אנחנו נעשה סיור קטן עם תצפית לנוף, ואנחנו קצת נצביע על כל מה ששמעתם עד עכשיו, נצביע איפה זה בדיוק, שתראו את זה מלמעלה, כי שמענו שצפוף פה, אנחנו רוצים לראות שצפוף פה. אנחנו נתחיל מתצפית לאור... אז בעצם פה אתם רואים את המפעל עם השתי הלבניות והמבנים האלה עשויים מבטון הגדולים, החלקים. זה הרובוט קידוי בשביל לקרר את התחנת כוח. וזה כל המתחם הזה, ששם הוא במין מלבן כזה גדול, זה בתי זיקוק המקורי. עם גלישה ימינה אתם תתחילו לראות חברות בת שפשוט באותו מתחם. כי בתי זיקוק זה בעצם מתחם אחד גדול. למרות שהם טוענים, לא, זה חברת בת, לא קשורים אלינו, אתם רואים שהם יושבים ביחד, ביחידה אחת שהתחילה מאותו הסיבה שמזקקים פה נפט. השריפה הייתה גם באחת הכיפות שם, הנה הכיפה שמימין. הכיפה שם עלתה באש. בעצם כל האזור הזה, זה האזור שבו מזקקים דלקים. קצת יותר ימינה, יש לכם את אזור מפעל שנים. יש לכם פה מפעלי אמוניה, מפעל שנים. או יותר משמאל, אתם רואים את אזור הנמל. בעצם הנמל הזה, זה הנמל הראשון. ולמה אני אומר ראשון? כי כרגע בונים נמל שני. הנמל השני הוא נבנה בצורה מאוד כוחנית
זה מגיע ישירות מהממשלה, הממשלה דוחפת פה הקמת נמל שני בשביל לשבור את ארגוני העובדים. אתם יודעים שכשבישראל הנמל שובט, הארץ מושבטת. כשלא נכנסות סחורות לישראל, לא יוצאות סחורות מישראל, המדינה שובטת בעצם. אז המדינה לא רצתה יותר שיהיה אפשרות כזאת שישביטו את ישראל, והם בונים פשוט נמל נוסף, סיני. נמל שנבנה על ידי סינים, יתופעל על ידי סינים, והוא פשוט שם לא יכולים לשבוט, לסינים אין זכויות אדם. לא כמו שלנו, בוא נגיד, יש להם זכויות אדם אחרות, לפי ממשלת סין. אז זה מה שעושים שם, אתם רואים שם אזור שמייבשים שם, ויש שם רמות צלעים שלא רואים כל כך מפה, אבל מי אזור הקישון, הקישון זה המעגן הקטן שאתם רואים פה, מין בליטה קטנה של הים פנימה, אז זה מעגן הקישון, מעגן הדייק, ומאחוריו ממש, אתם רואים, קצת קשה לראות כי זה נמוך, אבל יש שם הרמות צלעים. כשמתקרבים זה הרמות מאוד מאוד גבוהות, זה הרמות בגובה 10 מטרים של צלעים שהביאו בשביל לבנות את הנמל, לפני שיש אישורים. קודם כל שהצלעים יהיו. הקרקע היא בבעלות של נמלי ישראל, אז מותר להם להביא צלעים, אף אחד לא אוסר עליהם בחוק להביא צלעים. אף אחד לא שואל לאן הולכים כל הצלעים האלה, למרות שכולם יודעים שהצלעים האלה הם פשוט חומר המילוי שאיתו בונים את הנמל. אז בעצם מתחילים את העבודות לפני שניתנו האישורים הסופיים. הם אומרים, אנחנו קובעים עובדות בשטח, כל האזורים הטבעיים ששם היו באזור פארק הקישון, פשוט שמו עליהם ערימות של סלעים ענקיים ואפר, שבעצם הרגו את כל הטבע שהיה באזור הזה. והטבע ששם הוא מאוד ייחודי, הוא כל כך ייחודי שהמדינה החליטה שצריך להקים רשות שתשמור על האזור הזה, כי האזור הזה הוא אחד הכי מזוהמים. אתם רואים, אם הבתי זיקוק שם, ואתם רואים שנהר הקישון שמגיע מעמק ישראל זורם פה ונשפך לים, אז מהאזור של קבוצת בזן, מהאזור של זיקוק הנפט, היו במשך עשרות שנים תשטיפי נפט שזרמו לתוך הנהר. וכל האזור שמבתי זיקוק ועד לים, כולל קצת בתוך הים, זה האזור הכי מזוהם במפרץ. הוא כל כך מזוהם שהוא אפילו רדיואקטיבי, והוא כל כך רדיואקטיבי שכשבאו לנקות אותו, החברה שזכתה במכרז לא יכלה יותר לנקות אותו, כי הם בעצם גילו שהרדיואקטיביות היא כל כך גבוהה שזה עובר את התקנות של קנדה. החברה הקנדית שנזכרה, הם אמרו שהם לא יכולים לעבוד ברמת רדיואקטיביות הזאת, כי זה רדיואקטיבי מדי בשביל שאנשים יעבדו שם בכלל. אז החשיפה הייתה כל כך גדולה שהחליטו שהם לא יכולים לעבוד שם יותר, אז הביאו ישראלים שיעשו את זה. בכל מקרה, כרגע האזור הזה מתחיל שיקום. יש התחלה של שיקום שרשות נחל קישון מובילה. עכשיו, רשות נחל קישון במשך הרבה שנים נשלטה על ידי גורמים שלא ממש היה להם אינטרס כזה של לשמור על הטבע. אז רשות נחל קישון תפקידה יותר כמו אגן ניקוז קישון של תשטיפי בתי זיקוק וכאלה. רק משנות ה-90 התחילו בכלל להפסיק את הזרמה של שפכים רדיואקטיביים וחומציים במיוחד. הייתה פה רמת, מי שיודע מה זה חומציות, זה נמדד ברמות של pH. pH זה בודק את היונים במים. הרמת ה-pH הייתה פה 2.1 במים. אוקיי? 2.1. כמו קוקה קולה. רק רצו להגיד מה זה 2.1 שהגיע לפה איזה שר שהיה ממונה על האזור. רצו להראות לו כמה זה חומצי. שיבדו עוף על מקל, עוף כפור, שמו אותו ביציאה של המפעל, משהו שופך לתוך הקישון, העוף נמס, כולל העצמות, כולל הכל, נמס. ככה זה חומצי, זה 2.1. אם קוקה קולה אומרים לכם שזה ממיס שיניים, תשימו, תנסו, אם נפל לכם שן, תשימו בקוס או צטפה מהים, זה ממיס אותה, תוך שבוע נעלם את השן. אז קוקה קולה זה 3.5 חומציות. ככל שהחומציות נמוכה יותר, ככה היא חזקה יותר. רמה מאוזנת של חומציות, מה שיש בים התיכון, היא בסביבות 7. שזה המים שיש בברז שלכם, שאתם שותים. הרמה שיש פה הגיעה ל-2.1. כאשר 0, כאילו זה סולם אקספוננציאלי, אז 0 זה פשוט כלום לא ישרוד שם. אז עד כדי כך היה חומצי שכל האזור של הקישון היה מורעל לחלוטין, לא היו שם חיים, כלום. לא חי שם, לא בתוך המים, לא ליד המים. הגדות של הקישון, 15 עד 20 מטר, היו ממש כמו אחרי שטריפה, רק שזה מחומציות. גם לפני הריח, החומציות עצמה לא אפשרה חיים במים ועל הגדות. זה כמובן השפיע גם על נדידת עופות וכל הדברים האלה שדורשים מים עם אוכל. היום, כשכבר חזרו חיים לנחל, אז יש לנו חזרה נדידת העופות שעוצרים פה ואפילו מקננים, יש פה 3,000 זוגות מקננים של עופות,
שזה משהו שהיה דמיוני לפני, עד לפני 20 שנה, אף אחד לא דמיין כזה דבר. ש-3,000 עופות יקננו פה. זה אומר שישארו פה, כשהם נודדים מאירופה לאפריקה, הם לא הלכו לאפריקה, הם החליטו להישאר בישראל, מספיק חם פה. אז העופות האלה החליטו להישאר פה, חלקם אפילו כל השנה. אז העופות האלה נודדים מעל ישראל, מישהו יודע את המספר, כמה עופות? כל שנה, כל כיוון, בוא נגיד פעמיים בשנה. 500 מיליון, חצי מיליארד עופות נודדים פה כל שנה. מתוכם הרוב מתים בדרך, כי זה מסע ארוך. אבל האלה שמצליחים ומצליחים לקנן ולהציב ביתים ולחזור, אז זה יוצא בסביבות חצי מיליארד עופות כל שנה לכל כיוון. זה עובר פעמיים בשנה, מגיעים למיליארד עופות. עוברים פה מיליארד עופות. אז זה האזור של בתי זיקוק, שכמובן דרש גם מגורים לעובדים. היו עובדים, ואתם רואים את השכונות שהתחילו לבנות, זה קריית חיים. בעצם נבנתה הקריה בשביל עובדי בתי זיקוק. הייתה גם לפני, אבל בתי זיקוק בהחלט התלבשו על הקריה, ויש שם הרבה שיכונים של עובדי בתי זיקוק, שהם פשוט הקימו בשביל העובדים. הייתה אז מנטליות שזה לטובת עובדים, משהו סוציאלי, שלא יצטרכו לנסוע רחוק עד לעבודה. אז הם פשוט גרו ליד בתי זיקוק, והחיים שלהם היו עבודה בית, עבודה בית, עבודה בית. ככה נראו החיים לפני 70-80 שנה. אם אנחנו ממשיכים, אז יש לנו שם את אזור הנמל המטענים. בעצם שם מעמיסים מטענים, פורקים אוניות. האזור הזה הוא כבר פותח לפני. הוא התחיל לפני בתי זיקוק, וכמו שאדריכל גלברט אמר, זה היה כבר בתקופה העות'מאנית. היו פה ריבים על הרציפים, אז כל מגזר שונה פה בחיפה בנה לעצמו רציף, אז היו פה הרבה מאוד רציפים, הרציף הגרמני והרציף הזה והרציף הזה, הרבה רציפים. הנמל המודרני הזה זה הנמל הבריטי שהתפתח. טוב, נעבור לחלון הבא, כבר לא רואים הרבה, אבל תתרשמו פה למטה, אני רוצה שתתרשמו מהיופי שנשאר. עוד דוגמה טובה בנשר, האזור הזה שייך לנשר, כל האזור הזה. פארק הגשרים, אתם רואים שני גשרים למטה להולכי רגל, הגשרים הטובים האלה. פארק תיירותי לחלוטין, הקשרים האלה מובילים משום מקום לשום מקום. פשוט דרך ליהנות מהטבע. הפארק הזה מושך מיליוני מטיילים, טוב, לא מיליוני, אבל מאות אלפי מטיילים בשנה, שבאים אך ורק בשביל לחצות גשר. תבינו איזה כוח יש לטבע הקטן הזה שפה. זאת התיירות של נשר. התיירות של נשר מסתכמת בפארק הקטן הזה. והם מתחילים מהמסחר בתיירות טבע. כמות התיירים שבאים לפה לפארק של נשר, גדולה מכל התיירים שבאים לטבע של חיפה. אוקיי, קחו את זה לחשבון הפארק הקטן שפה מולנו. ממש אפשר לקלוט את זה בארץ. פארק הקשרים, כן, נראה קשרים, עמית נשק. יש תחבורת כזאת, כן. אמרתי סך, אז אולי. אתה רואה שם מהים נכנס... בסדר, בסדר, צריך להיכון. לא רוצה. לא רוצה. הוא ממשיך לשם, ואולי... А вот тут вот там, где порт, конечно, такой... Да-да-да, вот выходит, אז ההתפתחות של חיפה בעצם התחיל, בואו נגיד, בתקופה אחרי מלחמת העצמאות, היו פה הרבה קרבות בחיפה, נשארו כמה שנים, אז לא התפתחה העיר כל כך. אז היו עסוקים בקרבות, מלחמות, פוליטיקה פנימית, לא היו כל כך עסוקים בפיתוח עירוני, אבל אחרי זה קצת התחילו לבנות שכונות להרחיב. בעצם עד קום המדינה נבנתה בערך עד גובה קו הדר, הדר הכרמל נבנתה, וקצת על רכס הכרמל היו מושבות, המושבה של הגרמנים על הכרמל, מה שבאזור מרכז הכרמל, ואנחנו התחלנו לראות אחרי קום המדינה התחילו להיווצר שכונות חדשות. בעצם על סמך התוכנית הבריטית, התוכנית שהבריטים תכננו ב-1934,
אז 15 שנים אחרי זה השתמשו בתוכנית הזאת בשביל לבנות את השכונה הראשונה שם מחוץ להדר. חוץ מהדר ונווה שאנן בעצם לא הייתה חיפה על הכרמל, היה קצת במרכז הכרמל, אבל זה היה יישובים ממש כמו כפרים נידחים. זה היה אזורים של עשירים שגרו למעלה ועוד כפר קבביר, והיו אזורים נפרדים. אז בעצם בנו את שכונת רמות רמז. אני רוצה להצביע לכם, אתם רואים את הרמת הארגז חול הקטן שם בלי חתולים? איפה? שכונת הארגז חול באמצע של חיפה? כן. אז הארגז חול הזה, זה נקרא גבעת זמר. זה... רמת זמר... בעצם קצת לפניה יש את שכונת רמות רמז. רמות רמז זה השכונה היהודית שבנו לעובדי בתי זיקוק, למנהלים היותר בכירים. אז אתם תראו שם יחידות דיור יותר גדולות ממה שבנו בקריית חיים או למטה בנווה דוד. פה התחילו, כשעלו למעלה, אז בנו קצת יותר גדול, דירות 2.5-3 חדרים, עדיין דירות מאוד מאוד קטנות, אבל זה כבר נחשב יותר, להנהלה יותר בכירה. ההנהלה הכי בכירה תמיד גרה במרכז הכרמל. במרכז הכרמל יש שם שיכונים, אפשר לקרוא לזה שיכונים, אבל יש מתחם של בתי זיקוק, שהוא נמצא ברחוב הצופים, אם תראו, שיש שם וילות בקומות, ככה בוא נקרא לזה, לא שיכונים. אז באזור הארגז חול הזה, שכרגע בונים שם שכונה חדשה, שם התחיל ליד רמות רמז, ומשם התחילו לבנות כל מיני שכונות. אז לא בנו הרבה מאוד שכונות עד שנות ה-70, לא הייתה הרבה מאוד בנייה של שכונות. האוניברסיטה, איפה שאנחנו עכשיו נמצאים, התחילה להיבנות רק ב-1965. ובעצם עד שנות ה-70 לא הייתה פה הרבה בנייה. סוף שנות ה-70, בעצם הבנייה אז התחילה של 6 שכונות חדשות. מה שאנחנו רואים מפה מהשכונות החדשות זה... דני לא מאחורי, יותר חדשה. אבל היה לנו שם את רמת בגין מאחורי דניה, זה מה שפה אנחנו רואים משמאל. האזור השמאלי, השכונה הארוכה מהקצה עד למטה, זה דניה. שהיא נקראת עוד הכרמל. דניה זה רק שם החברה הקבלנית שבנתה אותה, זה נשאר השם. הגבעה שאחרי, יש שתי קרות אחרי, שם זאת רמת בגין. בין רמת בגין לדניה, אתם רואים פה גבעה ירוקה. זה מרכז הטבע של חיפה היום. זאת נקראת גבעת העיזים, וזה מרכז המיקוד של עמותת ירוק בלב. אנחנו נאבקים על הגבעה האחרונה הרצינית שנשארה בחיפה. זה מרכז הטבע, הוא עדיין מקושר לפארק הכרמל. מסביב לדניה יש עדיין מסדרון אקולוגי, אזור שבו חיות יכולות לעבור, חיות בר יכולות לעבור חופשי בין פארק הכרמל לחיפה, ושם גדלים אפילו להקה של צבועים. זה מראה לכם עד כמה יש שם טבע, אין בכל אזור צפון הכרמל צבועים, רק באזור הזה ועוד כמה ביגור. זאת הלהקה האחרונה. בעצם מתוכננת כאן עוד שכונה, כמובן. כל גבעה בחיפה שעדיין לא בנויה, מתוכננת להיבנות. וגבעת העיזים היא אחת מהתוכניות הגדולות ביותר שמתוכננות בכל אזור הצפון. וזה כולל ערים מחוץ לחיפה. מתוכננת פה בנייה של... העירייה טוענת 1,800 יחידות דיור. בפועל יהיו שם הרבה יותר יחידות דיור. אנחנו מקווים שאם יבנו, אז לפחות יבנו הרבה יחידות דיור. לפחות לא יבזבזו את הקרקע הזאת סתם על הרס טבע. טוב, פרד מועד יכול פה את גלות, קצת מילות כפיים. אז בעצם התחילו לבנות את השכונות, רמת אלון שפה נמצאת למטה, ואיזה עוד שכונות רואים מפה? טוב, לא רואים כל השכונות, רמת ספיר, זו גבעה שנמצאת מוסתרת מאחורי הארגז חול הזה, יש גם את רמת ספיר. איזה עוד שכונות נבנו בשנות הסוף שנות ה-70. רמת אלמוגי, רמת כל זה גם יותר מוכרת. רמת אלמוגי זה הרמה שבימול, בעצם עמק השמש, האזור הזה, שהוא פשוט רמות רמז עליון, שאר רמות רמז. ושכונת כפרדיה, שזאת הייתה גם שכונה עם הרבה מאוד נזק סביבתי. שכונת כפרדיה, רגע, אולי שכונת כפרדיה, אפשר לראות סיכוי? אם תסתכלו, אתם רואים את בניין הכחול הענק. אם תסתכלו ממגדל פנורמה, המגדל שבראש ההר, נשנים המולנו, תרדו קצת למטה מצד ימין, יש שם שני מגדלים, בניינים ענקיים. אלה שטחים של רחוב ליאון בלום. היום, התחילו שם בנייה, יש מאחורי המגדלים האלה, אתם רואים גבעה ירוקה.
הגבעה הירוקה היא גם בתהליכי בנייה. ממש עכשיו העירייה התחילה לבנות על כך תוכניות ישנה, התחילה לבנות, ובמקביל היא מתכננת מה לבנות. אז קודם כל היא בונה, אחרי זה מתכננת. התוכנית עוד לא הוגשה, התוכנית החדשה. הם עושים את הטבע קודם כל כהכנה לתשתיות, לפני שאושרה התוכנית החדשה. אז על סמך תוכנית ישנה הורסים טבע, ואז הם השתמשו בתוכנית החדשה בשביל לבנות משהו באזור אחר. ראינו את ההבדל בין התוכניות, אין חפירה כל כך ממה שקורטים היום למה שרוצים לבנות עד בהמשך. אז היום יש ישיבה שמובילה רעות, איפה רעות? הנה רעות כאן. רעות היום מובילה קבוצת תושבים שנפגשים שם מיד אחרי הסיור שלנו בשעה 3. בשעה 3 נפגשים ממש על הגבעה. והם כבר ידברו איך אפשר באופן פרקטי לבוא ולשמור על הטבע. זה קבוצה של התושבים שגרים שם, ואנחנו נצטרף אליהם ונלווה אותם במאבק שמתחיל בעצם שלשום, כשהטרקטורים נכנסו לשטח. זאת הייתה פעם ראשונה שהתושבים שמרו על הבנייה שהולכת להיות שם, ובאמת הבינו מה הולך להיות שם. חוץ מהאזור הזה, אז אמרנו, כל גבעה ירוקה פה מתוכננת להיבנות, הרבה כבר מאוד נבנה, אנחנו רואים שהרבה נבנה. זה לא, נכון, זה. אנחנו בהמשך, אני אדון, אני לא רוצה להיכנס פה לדיון, אנחנו רוצים גם ללכת היום קצת. בהמשך אנחנו בתחנה השנייה נדון קצת על מה זה אומר בעצם, למה כן כדאי לבנות בעיר, למה אנחנו מעדיפים שיבנו פה ולא, בוא נגיד, ביערות, בגליל, בגולן, בכל האזורים שהם עוד יותר טבע מאשר פה. ולמה כן כדאי לשמור על הטבע שפה לצד העיר שאנחנו חיים בה?